שלום כולם, היום יום שישי, ה-16 לאוקטובר 2015, וכאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית. הריח עדיין בהקרב היום, הוא עובר לקשת כבר היום אחרי הצהריים, הוא נצמד לשבתאי. זה יום שיש בו נטייה להיות יותר מדי קשים עם עצמנו, יותר מדי קרים, יותר מדי מבוגרים לטעמי באופן כללי. אנחנו צריכים להיזהר לא להיות קשים מדי עם עצמנו. דווקא בשעות הבוקר והצהריים זה זמן טוב להישאר בבית ולעשות דברים שדחינו כבר הרבה זמן, לתקן דברים, לשפץ דברים, אולי לבשל, לנקות, כל מיני דברים כאלה, או לעשות עבודה אנרגטית בתוך הבית הזה. יש יום משולש אש גדול בשמיים בין הירח ושבתאי לבין וסטה, הוורטקס והדרקונים, מה שמכניס מימד של טקסיות מקודשת לתוך החיים, סוג של שער אנרגטי למימדים נוספים אם אתם בעניין. זה יום נהדר לעשות בו טקסים מקודשים שיכולים לקחת אתכם מאוד רחוק. דווקא כשהירח עובר לקשת אחרי צהריים, הייתי אומר לכם, צאו מהבית, בלעו את הריאות שלכם בחמצן, תהיו בחוץ, תתרכזו באהבה עצמית, בקבלה עצמית, וגם אם ההרגשה היא קצת קשה היום, תזכרו שזה עובר. חוץ מזה, הימים האלה, אנחנו חווים את הצמידות המדויקת בין מרס לבין יופיטר, אלה ימים להיות מי שאתם חולמים, להעיז, להיות נדיבים, להיות אמיצים, ליהנות פשוט מהמסע הזה שעובר על כולנו, ובאמת להניע תהליכים שהם חשובים בחיים שלכם, קדימה. אז אני מאחל לכם קודם כל שיהיה לכם יום מאוד מוצלח, שנית אנחנו נתראה מחר, תודה שהייתם איתי כאן בועז פיילר, להתראות.